אוקיי, פה זה המזווה בבית, ופה יש אזור של צינור כזה של אינסטלציה. אני רוצה לסדר פה איזשהו שולחן כזה בגובה 40 סנטימטר, מעין שולחן שייכנס פה כדי לשים דברים לא ככה בצורה כזאת מבולגנת על הצינור. גם לא טוב כל פעם שדברים יהיו על הצינור, בסוף זה יכול לפגוע בו. אוקיי, אז תפסתי פה את זה עם קצת ברגים, עבודה לא הכי אסתטית, אבל זה חזק. אז פה אני הולך לעשות אותו דבר, זה הולך להיות רגל אחת של השולחן סלש מדף כזה. עכשיו אני עושה מסגרת, חיברתי כאן, זה הגודל. הנה המוצר המוגמר, עשיתי רגל אחת, בצד השני שם יש עוד רגל. זה המשטח שהכנתי גם כן, מקרשים שמצאתי, הכל פה, ממש, כל מה שאתם רואים גם מצאתי ברחוב. זהו, עכשיו אפשר לשים פה את את מה שרוצים, נביא עם זה קופסאות, משהו זה לא יהיה, על המשטח מאוד נוח להגיע, וגם אפשר להוציא את זה. זהו, project done. והנה השולחן סלש מדף הזה, שיש עליו כבר את הדברים. קיבלנו עוד מקום יחסון. מאיה עם אשתי מבשלת באופן סמי מקצועי כזה, אני צריכה את כל הקופסאות האלה, ויפה, קצת טוב.